בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, וגם עדכון על בריכת הגלים, לגונת הגלישה של וייב גארדן מהגדולות בעולם שנבנית כאן בישראל. יום חמישי, 14 למרץ. סרפינג ישראל. אז חברים, כמו שאתם רואים, ממשיכים לעבוד חזק על לגונת הגלישה שמוקמת בפארק דרום תל אביב. יש בהחלט התקדמות יפה בבנייה מאז הפעם האחרונה שבאתי לכאן לצלם עם הרחפן. לפי מה שהבנתי, והתרחיש האופטימי ביותר, הבריכה כרגע צפויה להיפתח בינואר 2025. הולך להיות מטורף, כל עולם הגלישה הישראלי מחכה לזה בציפייה רבה. לגבי מצב הים, אז בדיוק בימים כאלה, כמו היום של פלטה, אנחנו ניסע לבריכת גלים ונתפוס גלים מלאכותיים. יש לנו ים פלטה לגמרי היום, ים טוב בעיקר לסופטים, לחתירה, צלילה, שחייה. שמיים בהירים, מזג האוויר נחמד, כמעט ללא רוח כרגע. טמפרטורת המים 19.5 מעלות. לגבי מדוזות, אז במים הצלחתי למצוא מדוזה אחת בערך במרחק 100 מטר מהחוף, ולא ראיתי יותר מדוזות במים. למרות שאני בטוח שיש, אבל גם על החוף אפשר לראות מדוזות שנפלטו במהלך הלילה. אני ספרתי כאן בקטע הקצר הזה 11 מדוזות, והן די גדולות. מחר, יום שישי, הים עולה בקטנה, גלים באזור ה-20, 20 פלוס, אולי, אולי התקפות של 30, בזמן של 7 שניות. גובה שצפוי להמשיך לאורך כל שעות היום הם רוחות מערביות, צפון מערביות בינוניות שנשבו בשעות הצהריים והערב. בשבת גלים נמוכים באזור ה-20, גם כן לאורך כל שעות היום. וביום ראשון גלים נמוכים מאוד של פחות מ-20 סנטימטרים. זה מה שצפוי לנו בימים הקרובים. עוד דבר מעניין שראיתי היום בים מהרחפן, זה את הכדור השחור הזה, שזה בעצם להקה של דגים. ממש התלהבתי מהלהקה הזאת, ואז ראיתי באופק כתם שחור ענק, אפילו פי חמש בגודל מהכתם הזה. כבר תראו גם את הכתם השני, הגדול יותר, אז לכל הדייגים יש דגים בים. למרות שאלה דגים ממש קטנים, אבל הם בטח מביאים את הדגים הגדולים יותר. אם אתם אוהבים את הסרטונים, לא לשכוח לתת לייק ולהירשם כמנויים לערוץ מי שעדיין לא רשום. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם במצב הים. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.